אז שלום יעל, שלום. עברנו לחלק השני, ובחלק השני זה באמת למה ללמוד מהטבע? שאלה מעולה. אז ככה, קודם כל נתחיל מזה שכל ממשק שלנו עם הטבע יש בו פוטנציאל לחדשנות, והממשק הוא חייב להיות מאמר מדעי שאתה קורא. זה יכול להיות יציאה שלך לטבע ושהות שלך בטבע, אתה גר בטבע, אני גרה סמוך לטבע עם איזה שהן עיניים אחרות, עיניים מתבוננות, מסתקרנות, שואלות. כמובן פגישה עם טקסט מדעי, עם סרטים שכבר ציינת חלק מהם כאן. כל ממשק עם הטבע יש בו פוטנציאל לחדשנות. ואם נרד ככה יותר לעומק, אז קודם כל הטבע הוא באמת מאגר מאוד מאוד גדול של פתרונות. קודם כל עצום בגודלו. אף אחד לא יודע להגיד כמה מינים יש היום. המספר שחוזר על עצמו בדרך כלל הוא 30 מיליון. מה שברור שהפוטנציאל הוא אדיר, וכל מין הוא בעצם מודל, מורה, באמת מאוד חשוב לשמור על המגוון של המינים, ואפשר גם לראות את הפוטנציאל הגדול של למידה שיש כאן. אז אנחנו מדברים באמת על מאגר פשוט ענק, על פרק זמן שהוא פשוט בלתי נתפס, כן, ראשית החיים על ציר האבולוציה זה 3.8 ביליון שנה, המון זמן. המון זמן שבהם מעבדת הטכן האבולוציונית עבדה ועבדה, ואנחנו היום מוזמנים לבוא וללמוד מהפתרונות שלה. לא מכירה אף חברה עסקית שיכולה להשקיע כל כך הרבה ניסויים וכל כך הרבה זמן בתהליכי ה-R&D כמו הטבע. אנחנו מדברים על טכנולוגיות שהן מותאמות לסביבה, שהן מקיימות. הטבע שרד פה הרבה לפנינו, ואם לא נפריע לו ישרוד כאן גם הרבה אחרינו. והפתרונות בטבע הם פשוט יעילים מאוד במשאבי חומר ואנרגיה, הוליסטיים, מתייחסים גם לסביבה בעצם הפתרון. נכון? כשעץ גדל, כל הסביבה שלו גדלה יחד איתו. יש משהו נורא עמוק בתפיסה הזאת של הטבע, באיך הוא פועל בצורה מקיימת. כמובן שהם גם לא מוגנים פטנט, זאת אומרת שכל אחד מאיתנו עכשיו יכול לצאת החוצה, לראות איזה מנגנון, איזה פתרון. לא רק שמותר לחכות, רצוי לחכות, ואחרי זה הפטנט נרשם כמובן על היישום, כי הטבע שייך לכולנו, וזהו, וגם לא צריך לשלם רויאלטיז לטבע, הכל בסדר. אני חושב שגם ההמצאתיות האנושית זה גם משהו שלא צריך להירשם בפטנט. אני חושב שרעיונות זורמים דרכנו בספר שלי, חבורת הג'י, המסע לממלכת לודלנד, יש שם פרפרי רעיונות. הם נקראים מי מי, שמי בסינית זה גם יופי והרמוניה, ובעצם זה אקרונים שיצרתי, שזה M, E ו-I, Matter, Energy ו-Information, כל היש ביקום. ואני אומר שבאמת היצירתיות האנושית זה חלק מהטבע, מן הסתם. אנחנו הוכחה, אם לנו יש תודעה ויצירתיות, זה הוכחה של היקום, יש גם יצירתיות ותודעה. ואני חושב שבדומה לטבע, אם לא היינו מציבים את החסמים למיניהם, אז כושר ההמצאתיות שלנו היה הרבה יותר מהיר וזורם. תסתכלי על זה, אין רמזורים במערכת דם. או אדם זורם, ככה צריך לאפשר גם לרעיונות לזרום. זה היה בהקשר של הפטנטים. בספר שלך אני רואה בפרקים, בתת פרקים, על חדשנות מקיימת. אולי היית רוצה להרחיב כאן, והיה לך דוגמה על סיפורה של קונקריט. אני... נכון. אז קודם כל, Sustainable Innovation, באמת זה החיבור בין Sustainability ל-Innovation, זה לא סתם Innovation, זה Innovation שמקדם Sustainability, ואם בעבר חשבו שה-Sustainability היא איזשהו חסם, איזשהו אילוץ, שצריך לעמוד בו, וכל מיני רגולציות שצריך לעמוד בהן, היום כבר מבינים בתעשייה שהאילוץ הזה הוא מנוף לחדשנות. הרבה פעמים במקומות של האילוצים, של הרגולציות, אנחנו נדרשים להמציא פתרונות אחרים, חדשים, שזה פשוט מייצר חדשנות. והיום אנחנו יודעים שחברות שבעצם נעות בדרך הזאת, ה-innovation, ה-sustainability זה ממש driver לחדשנות. וזה גם מה שקורה בעצם בטבע. בטבע הרבה פעמים החדשנות נמצאת במקומות שבהם התנאי מחיה הכי קשים.
תלך לכתבים שיש בהם מזג אוויר מאוד קשה, תלך למעמקי הים שאין שם אור, תלך למדבריות שאין שם מים. במקומות של האילוצי חיים הכי קשים אנחנו בדרך כלל מזהים פתרונות שבתפיסה שלנו, האנושית שלנו, מזוהים כפתרונות חדשניים. אז כן, אילוץ זה מנוף לחדשנות, גם קיימות זה מנוף לחדשנות, ובאמת הפתרונות של הטבע יש להם יתרון שהם מאוד מאוד מקיימים. שאלת לגבי הדוגמה של אי קונקריט, חברה מדהימה ישראלית שהביאה בשורה לתעשיית הבנייה הימית, לתעשיית הבטון הימי, ובעצם מה שהם עשו, הם הלכו והסתכלו איך מערכות בטבע משגשגות וחיות בהרמוניה, כי יש מבנים גם מתחת לים, יש סלעים, ועדיין הסלעים האלה מהווים בתי גידול לדגים ולבעלי חיים שיש שם באזור, הם מאפשרים הצמדה יותר טובה, הם מאפשרים בנייה ביוגנית, כן, של שלדים, וממש הלכו וחקרו מה המאפיינים בסביבה הטבעית שמאפשרים בעצם את השגשוג הזה, את ההרמוניה הזאת. זיהו כמה מאפיינים שקשורים גם לפני השטח, שמאפשרים צימוד יותר טוב, גם לעובדה שיש בסלעים גומחות כאלה שמאפשרות מקום מסתור לבעלי חיים שונים, ואת העקרונות האלה הם באמת הטמיעו בסדרת טכנולוגיות מבטיחה מאוד לבטון חדשני. כן. סיפור מדהים, ואפשר גם עליו לקרוא בספר. לגמרי. כן, הטבע יש לו את הדרכים שלו לפעול. כן, אנחנו קוראים לזה סקסציה, איך יש תמיד אורגניזמים שמתיישבים קודם, בדרך כלל חיידקים ופטריות, כל המייקרואורגניזמים, ומעליהם בעצם נבנית שכבה של אורגניזמים יותר מפותחים, ממש כאילו, יש בטבע כבר באמת את כל הפתרונות. האמת, אני יודע שגם גם בנאסא, במקום לשלוח לחלל חומר פיזי, אז שולחים נבגים וספורות ואת המתכון, נכון. את המתכון במעטפה או מה שזה לא יהיה, כאילו זה לא צריך היום מעטפות יותר, אבל בעצם את המתכון, איך to incubate, איך מהם כן, התנאים. נכון. ואני יכולה להוסיף עוד סיבה טובה מאוד ללמוד מהטבע. לפעמים אנחנו, בלי כוונה, באמת בלי כוונה, יש לנו איזשהם חסמים על הדמיון שלנו, על מה אפשרי. וכשאנחנו רואים שמשהו אפשרי, החסם הזה נפרץ. ואיפה אנחנו רואים שהוא אפשרי? בטבע. אז סתם לדוגמה, אם אני עכשיו אעשה קבוצת מיקוד, אני אביא אנשים ואני אגיד להם, בואו, אנחנו עכשיו עושים קבוצת מיקוד על חלונות חדשים. קשה להאמין שמישהו בקבוצת מיקוד ייתן רעיון שנמצא בטבע. הם יגידו, אוקיי, אז בואו נעשה חלונות שהם מחזירים את הקרינה, הם בולעים את הקרינה, שקל לנקות אותם, whatever. אבל קשה להאמין שמישהו יביא רעיון של חלון שמתנקה בעצמו. כי הקונספט הזה הוא כל כך חדשני, הוא כל כך מחוץ לדמיון שלנו, אבל הנה הוא נמצא בטבע. בטבע יש משטחים שמנקים את עצמם. וכשרואים שזה אפשרי, באמת הדמיון שלנו נפרץ, ואנחנו מציבים איזשהו רף שלא היינו מציבים אותו אחרת, אם לא היינו מתבוננים על הטבע. זו עוד סיבה נוספת יפה. אני זוכר את הדוגמה הזו בספר שלך, וזה העלה חיוך על פניי, כי אני עוד, שהייתי בן 18, ממש בצבא, לאבא שלי היה מפעל תריסים, ובאתי אליו יום אחד, כאילו אמרתי לו, מה אם אמא היה זכוכית, מבודדת, שאז עוד לא היה לפני זה, אז 25 שנה, לא היה כזה דבר, שבתוכה, שאפשר לשנות את הבהירות שלה, במקום שיהיו תריסים, אמרתי, כל התריסים, פלסטיק זה מיותר, אז עוד לפני 25 שנה, למה שלא יהיה כמו שכזה מתג שמאפשר לנו באמצעות תהליך שהוא חשמלי וכימי, ועשיתי את זה. בעצם איזושהי זכוכית שמשנה את ה... נגיד משקוף לאטום, ובעצם הופכת להיות תריס, זה פייר, רעיון מאוד חדשני, וגם אפשר לראות כיוונים כאלה בטבע, נכון? אם זה משטחים שמשנים את הצבע שלהם, אז כן, הייתה פורץ דרך כבר לפני 25 שנה, יפה. כן, אז זהו, אז אני... מה מקורית? ומה אבא שלך אמר? הוא אהב את זה, אבל תשמעי, מכאן, וזה הקושי אולי, וזו שאלה לשנינו,
אני ממציא משחקים וצעצועים. אני אוטוטו, חבר שלי שהוא גם שכן שלך, הוא עכשיו מוציא את אחד מהמשחקים שלי, שזה ארבע בשורה תלת ממדים, נקרא קוביק פור. אז זהו, אז בתור ממציא מאוד קל לי להעלות רעיונות ולבנות את האב טיפוס. מעבר לזה עכשיו, שיווק, הפצה, זה האתגר הגדול, ושאולי מסתכלים על הטבע, אז אולי, כאילו, את אומרת, כ-30 מיליון מינים ידועים קיימים כיום, ו... לא כולם ידועים דרך אגב, זו הערכה של כמה מינים יש, לא כולם ידועים, לא כולם נחקרו, לא כולם זוהו, כן. אבל אתה בעצם ממציף פה איזשהו פער בין להחזיק את הזרע ביד, כן, הזרע זה המצאה, לבין עד שהוא הופך וגדל להיות עץ, זאת אומרת יש פה פער. לגמרי, זה להפיץ, לא לעץ אחד, ליער. נכון, נכון, כן, מזרע ליער. זה הספר הבא שלי כנראה. תשמע, זה נכון, ופה הדבר היחיד שאני ככה יכולה להגיד לך מניסיוני, שכמו שהטבע לא עובד לבד, גם אנחנו לא צריכים לעבוד לבד, ואנחנו צריכים לחפש את הסינרגיה ולעבוד עם אנשים שיש להם יכולות משלימות, כמו שעכשיו חברת לחבר שלך שהוא כנראה איש שיווק יותר, וידע לעטוף את הזרע במעטפת הנכונה ולהעביר אותו לאן שצריך להעביר אותו. אז בסדר, אז כל אחד צריך לדעת מה החוזקות שלו, מה היכולות שלו, אתה ממציא. מעולה, תחבור לאנשים שיודעים לקחת את הזרעים שלך ולהעיף אותם, כי לגמרי. אנחנו לא לבד פה. גם בטבע, אנחנו קוראים לזה יחסי סימביוזה. כן, סימביוזות, נכון, נכון, נכון. כל אחד מהצדדים סימביוזות. הוא נהנה ומפיק. טבע הוא מערכת ענפה מאוד של סימביוזות, פשוט ככה. אפשר ללמוד המון המון מהטבע, ואני אומר גם שאפשר ללמוד המון מהטבע האנושי. אז אוקיי? בואו נדבר על זה רגע באמת. אז באמת כאילו, למה אני מזכיר את הטבע האנושי? כי באמת הספר האחרון שלי, המדריך לאזרח הגלוקלי, הוא באמת עוזר לנו פשוט להיות אנושיים יותר, כאילו יותר ערכיים, טובים, לחיות בכאן ועכשיו, להפוך ערכים להוויות, לאמץ חשיבה אלטרואיסטית, להפוך לאדריכל לשינוי וכן הלאה. השאלה הזו, בכלל, מה אפשר ללמוד מהטבע האנושי, זו שאלה שהיא לא נכונה רק לנו, היא טובה גם לדורות העתיד. ולכל גם אני אומר בינה מלאכותית שאנחנו הולכים לייצר שהולכים לפעול לצידנו. הספר הבא שלי שעוד לא הוצאתי לו נקרא חב"ד 3.0, כאילו, כמו הווב עכשיו 3.0, וחב"ד זה לא חוכמה בינה ודעת, זה נשען על זה, זה חוכמת ההמון, בינה מלאכותית וביג דאטה. ושימי לב, הצ'אט GPT וכל הבינה מלאכותית הם נשענים על הביג דאטה, אוקיי? עם יכולות הסופר קומפיוטינג שלהם, ואז יש אותנו, אוקיי? זה בעצם אותנו, זה חוכמת ההמון. מה שאנחנו ביחד בוחרים ללמוד וללמד את דורות העתיד בשילוב בינה מלאכותית. ומכאן אנחנו למדים מוסר, מהו, וגם אותם יצורים או רובוטים למיניהם בעלי תודעה מפותחת שהם הילדים שלנו. להרבה בטח זה נשמע משונה להגיד, הרובוטים האלה הם הילדים שלנו, כי המילה גם רובוט זה מרוסית, זה רובוטה, זה עבד. השאלה אם אנחנו רוצים לראות אותם כעבדים או ילדים, זה המשך של ההתפתחות האבולוציונית שלנו, רק שהיא לא ביולוגית. כן, זה סוג של יצירה. פתוחה של התודעה שלנו, כי ככה האבולוציה קורית, היא נוצרת ממה שקיים, נקודה. ניסוי וטעייה, כמו שאת אמרת, של למשך 3.8 ביליון שנה. אז באמת, הטכנולוגיה היא שלוחה של התודעה שלנו, ואיך שאני מסתכל, אם עד עכשיו אנחנו מסתכלים על לאורך כל ההיסטוריה האנושית, לא של הטבע, אז זה הכל מצבים של מלחמה ובין מלחמות. וכלי נשק, זה מה שבעצם מרוץ החימוש. אז אני אומר מרוץ החידוש, ולא כלי נשק, אלא כלי נשם. כי מה זה נשם? זה ראשי תיבות של נראות, שייכות ומשמעות. זה מה שמניע אותנו חברתית. שהנראות, שייכות ומשמעות, שיראו אותנו, להשתייך ומשמעות. זאת אומרת, מה לזה אנחנו עושים כאן? אז באמת כאן, מה שחשוב זה לאמץ
נקודת מבט הוליסטית. אני האנושות כולה, איך כולנו, ואפילו יותר מזה, זה ברמה של תודעה פלנטרית, כי אני האנושות. בתודעה קוסמית, אנחנו חלק ממשהו שהוא הרבה יותר. ובאמת, אני מקווה שעכשיו עם כל הסופר קומפיוטר הזה האלה, אנחנו, זאת קפיצה קוונטית. זה הרבה משווים את מה שקורה עכשיו לגוטנברג, להמצאת נמצאת הדפוס, כאן. יפה. יש לך מילות לסיום של החלק הזה? למה? אני חושבת שהסברת יפה, אני חושבת שבאמת את התפיסה הזאת של החיבוריות, של ההוליזם, אפשר באמת לראות במראה של הטבע. וככה זה מתחבר בעצם למה שאמרת, אני חושבת. אני אהבתי את הדימוי של המראה של הטבע. את יודעת, בדרך כלל, לאורך פחות או יותר 100 שנים האחרונות, כל ה-empowerment coaches למיניהם, שזה כמובן העידן ההומניסטי, האדם הוא במרכז, אז מה את רואה במראה? האדם הוא במרכז, נכון? אז זה קפיטליזם, אינדיבידואליזם, קונסימריזם, ואם משהו לא טוב לך, את מי תאשימי? אומרים לך, תסתכלי במראה. את מי את רואה במראה? את עצמך. אבל לא, אנחנו לא, אנחנו חלק מחברה. יש מראה קולקטיבית. אז כשאת מסתכלת במראה, את לא רואה רק את עצמך, כי אנחנו תוצר של החברה, סביבה. ואת אומרת, המראה של הטבע. יש כאן עוד מראה, כן. עוד מראה, שאת רואה זה כאילו, יש ביטויים שאת באמת מנסה להעמיק ולראות אותם, כמו באבטאר, אומרים I see you. מה זה I see you? אני חושב על זה הרבה, כי טינג, שזה בעצם השיטת חשיבה שפיתחתי והתוכנית, זה מהמילה הסינית, הקשבה. ולהקשבה יש 3 רמות של הקשבה. אוקיי? אני שומע אותך. אוקיי? אני... עכשיו, ואני מדבר על הקרקטר, אפשר לדעת את זה לפי הקרקטר הסיני, יש שם אוזן, עין ולב. אז אוזן, אני שומע אותך, עין, אני רואה את הדברים דרך העיניים שלך, ולב, אכפת לי. וככה אני אומר גם לגבי I see you, אוקיי? אני יכול לראות אותך כמו שאני עכשיו רואה ב-VR או לגרמה, או מסתכל, אני רואה מלא דברים ברקע, אני רואה את העץ מאחורייך ברקע, אני רואה את הגלים, אוקיי? הם ברקע, אני רואה אותם. אבל יש באמת לראות דרך העיניים עכשיו, דרך העיניים שלך, נכון? לראות, קודם כל לראות, כאילו הרמה השני זה ממש להתמקד לראות אותך, והרמה השלישית שיהיה לי אכפת, זה לא רק לראות את הדברים דרך העיניים שלך, זה באמת שיהיה לי אכפת. אז כן, אני חושבת שאם ניקח את זה כאילו כיוון של ההתבוננות שאני מדברת עליה, אז יש ככה שני פתגמים יפים בהקשר הזה, אחד זה של איינשטיין שאמר, הבט היטב בטבע ואז תבין הכל טוב יותר, ושל א' ד' גורדון, של ופקחת את עיניך ביום ההוא, ובאת בטבע וראית את תמונתך. אז זה. זה לראות את הטבע באמת כמראה. אחלה, אז באמת נסיים עם איינשטיין וא' ב' גורדון. א' ד' גורדון, כן. נעבור לסרטון הבא.